צהריים טובים, היום בחדשות 2 באינטרנט אנחנו עורכים משדר עימות מיוחד ומערכים שלושה מצטרפים חדשים לפוליטיקה הישראלית. נחמן שי שהצטרף לקדימה, שלום. מירי רגב שהצטרפה לליכוד. דניאל בן סימון, עיתונאי בכיר בעברו שהצטרף לאחרונה לתנועת העבודה. בתקופה לא קלה, מלחמת המפרץ הראשונה, מלחמת מפרץ, אתה, הייתה לך כבר איזושהי נטייה פוליטית, דאז. אני מעולם לא הבאתי דעה פוליטית בשום אחד, בשום תפקיד מהתפקידים הקודמים שלי. קדימה מייצגת נאמנה את החלק המרכזי והמסיבי, הייתי אומר, של הציבור בארץ. אני מאמינה בדרך, תמיד נהגתי לדבר עם אנשים בגובה העיניים, כשווה בין שווים. אני חושבת שזה היופי של חברת דמוקרטית, שבאים אל האנשים וכל אחד יכול להשפיע. היום אתה במקום כזה שאתה משפיע, מחר אתה במקום שאתה מושפע. אני באמת רואה בחברה הישראלית ובשיקומה, בחיסול הפערים, בעיה אסטרטגית. ואני הולך להתמסר ולהתמקד בה, כי בעיניי זה הכי חשוב. אני כרגע לבד, אין לי יתרון לפני אף אחד, חוץ מהעובדה שאני מביא את מה שאני יודע. היום אתה באמת, אתה צריך להגיע לאנשים. כעיתונאים פונקנו, הם באו אלינו בגלל מעמדה המיוחד של התקשורת בישראל. זה סיפור של אהבה וחושך. יהיו כמה קטנים של חושך, אבל בסופו של דבר אני בא מתוך רצון כדי לתרום לחברה הישראלית. אנחנו מסיימים את המשדר המיוחד שלנו, אני רוצה להודות לכם ולאחל לכם בהצלחה. אנחנו נמשיך ונעקוב ונקווה שאנחנו עוד נשמע מכם עוד רבות ונצורות בהמשך.